לתקופות שלנו, גם שזה קשה ולא מבינים אתכם ורודפים אחריכם, מציקים לכם, תמשיכו בכל הכוח, זה מה שאנחנו נהיה רוצה להגיד, אני בטוח, תמשיכו, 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 תמשיכו. תמיד חזרת ואמרת, אבא, אמא, אל תפחדו, אל תדאגו, כמה דאגת שלא נדאג, חיבדת אותנו מאוד. תמיד היית זמן בשבילנו, תמיד. תמיד, ממש, כמעט, כל פעם שמתקשרים, יום חמישי בלילה, חמישי הזה, אני לא הייתי בבית. אמא התקשרה אליך, אמרה נחמן, בוא תהיה איתי, אני לבד, עזבת הכל. יש לך הרבה מה לעשות. אבל אמא קוראת, אני עוזב הכל. אמא דיברה איתך, אמרת לאמא, בשבילך, מה שתבקשי, היה לה שיחה איתך. אנחנו גאים בך. אוהבים אותך ומבקשים שתתפלל עלינו מלמעלה, שהשם ייתן לנו כוח, שהשם ייתן לאמא כוח, אחים ולאחיות ולסבא וסבתא.